גל, רגע לפני שאתה עולה לתורה, אני רוצה לדבר איתך על כמה דברים חשובים שכדאי שתדע. הרי אתה עוד מעט גבר, ואצל המשפחה גבר, בתפקיד עם המון אחריות. אבל אבא, כולם מחכים. אפשר אולי פעם אחרת? שיחכו. מה, לא מגיע לי לפני הבר מצווה, איזה שיחת דברים בין אבא לבן? כך מאמי קרידו. אל תפחד, גל. גם אני קיבלתי מסבתא שלי, עליה שלום, רגל תרנגולת בבר מצווה. תשים אותה בחליפה, היא תשמור עליך. זה עוד לסגולה. חשוב לי שתדע, גל, בחיים האלה יש רק שלושה דברים שנחשבים. כל השאר זה אבק וקשקוש. אחד, משפחה. המשפחה שלך, גל, זה הכוח שלך. אני, אמא שלך ואחותך. היינו בשבילך כשרצית להשאיר את מקס בבית ואף אחד פה לא רצה אותו. היינו בשבילך כשביקשת לראות משחק באנגליה והלכנו למשחק בין ליברפול לצ'לסי. אבל רציתי ארסנל. שתוק, חוצפן! סליחה, אבא. גל, שוכחת מלמותק, נורא קר בחוץ. דנה. הדבר השני, הכי חשוב, זה כבוד. מי שלא מכבד אותך, אתה לא תכבד אותו. אתה מתכוון בביסלי? אני מתכוון בכל דבר. אתה רואה את הבחור הזה? אייל הסרדין, הידוע בכינויו האיטלקי, חשב שהוא יכול להעליב את דוד שלך, עובד הפנתר, להתלבש יפה, להביא צ'ק כמו כולם. אז אנחנו לא מכבדים אותו. אבוש, איך הסמלה החדשה שלי מתאימה לכובע? מה את מפריעה? את לא רואה שאנחנו באמצע שיחה? אבל גל, כולם מחכים לכם פה בחוץ, גם דוד יעקב והסבתות. הדבר השלישי זה ידע כללי. חשוב לי שלא תזניח את הלימודים שלך, כי אצלנו מי שאין לו ידע כללי, אנחנו לא מכבדים אותו. זה לא ידע מה העיר הבירה של פריז. אבא, אני גם רציתי לדבר איתך על משהו. כן, בן, אני... קודם כל, רציתי להגיד לך תודה על החינוך שחינכת אותי, אתה ואימא. לא, חסכנו דבר. אני יודע, אני יודע. רציתי גם להודות לך על זה שאני רק בן 13 וכבר ביוד א'. אתה לא צריך להודות לי. פשוט ירד למורה שלך הסימון. הסימון, אה? רציתי גם להגיד לך תודה על שעזרת לי להגיע לחמישייה ראשונה בבוגרים, למרות שאני בגיל של נערים. בוגרים? רגע, אני דיברתי עם המאמן על קבוצת הנוער. איך הגעת לבוגרים? בוא נגיד שנתתי לו קצת זמן לחשוב על זה. ועוד משהו קטן. אתה זוכר את הפעם ההיא באמצע הלילה שדפקו אצלנו בדלת ואמרת שזה מס הכנסה? כן, הייתה איזה חוסר הבנה. חוסר הבנה? אבא, מישהו הלשין עלינו. עשיתי עבודה תחקיר וגיליתי שאחותך, מיכל, השטינקרית, הלשינה עלינו. אז הרשיתי לעצמי לסגור את החשבון. אפי, אפי, אתה אח שלי. בבקשה, רחמים. גל, גל, זה מעידה חד פעמית. אני צעירה, הכל עוד לפניי. אז מה אם אני עורכת דין? בבקשה. יפה, גל. אני רואה שהפכת לגבר. טוב, בני, אנחנו צריכים לסיים. אז רגע לפני שאנחנו יוצאים, רציתי להגיד לך שקניתי לך מתנה. קניתי לך קבוצת כדורגל. מגניב, אבא, מגניב! הפועל תל אביב. מה זה? הפועל תל אביב? הפועל תל אביב. לא! יאללה, איזה חלום היה לי. וזה אומר דבר אחד. חייב לי.
למצוא את הילד הפנימית שלך. גל, תעלה להתקלח. תעלה לתורה מחר. נו, גל! Sunlight hurts my eyes, and something without warning, love, bears heavy on my mind. Then I look at you, and the world's all right with me. Just one look at you, and I know it's gonna be my life is now or never. I ain't gonna live.
לייף! גל! גל, תעלה להתקלח. גל, אני מדברת איתך, נו? בסדר, בסדר, הנה אני בא. לא גל, נשאר רק הקליפ סיום, וזה נגמר. אבל אבא, כולם האחים, זה לא סובל לי. אז קודם כל, תודה על זה על החינוך שלך ושל אמא. אז קודם כל, תודה על החינוך שאתה ואמא שלי. רציתי גם להודות לך על זה שאני בבוגרי... רגע, סימון, אה? רציתי להגיד לך... ועוד משהו קטן. רגע. עשיתי עבודת תחקיר וגיליתי שאחותך, מיכל השטינקרית, עשיתי בדיקות וגיליתי שאחותך, מיכל השטינקרית, תלשינה עלינו. אני לא יכול לראות. מה אני אעשה? מה זה? הפועל תל אביב? לא! שיחכו, לא מגיע לי שיחת... שיחכו, מה, לא מגיע לפני עליית התורה? שיחכו, מה, לא מגיע לי שיחה לפני הבר מצווה בין שני גברים, בין אבא לבין... מה? בבוגרים? איך הגעת לבוגרים? אני דיברתי עם המאמן שלך, עם המאמן... בבוגרים? נוגל! אני יודע, תהיה שחקן הכי טוב. פשוט זה לא יצא היום, זה לא בא ידי ביטוי. וואו! Oh.